מול מכבי חיפה. משומר, ראשון אל הכדור, כדור החוץ הזה יהיה של הפועל. ערן לוי מנסה לשלוח את בלו, יופי של כדור, אבל תשאיר המקדים אותו, מתערב מסיללה עוד פעם, פעמיים מסיללה מונע את הכדור הזה מבלו, וזה יהיה המתכון של הפועל חיפה הערב הזה, הכדורים הארוכים שיצאו בכיוונו של ירו בלו, כמו שעשה עכשיו ערן לוי. גולסה בורח מטרטסקי, מכניס את זה למרכז, לפניה מתערב, וקיאל היה מאוד קרוב. איזה כדור מסוכן, התלבש לו לבירם קיאל, והכדור הזה חולף ליד הקורה של בן שענה. הבט הכדור לגריזיץ' ולשבילי. משום ארבע, זו ההזדמנות של מכבי חיפה. גולסה, איזה גול! השחקנים של אלישע לוי, משומר התחיל בהתקפה הזו, ובא גולסה ושם את הכדור הזה ברשת של בן שאנן המסכן, שלא היה לו שום סיכוי להגיע אל הכדור הזה. כדור לתוך הרחבה, יש פה עבירה, תשיירה ראשון, ובלו עם הרגל אל הפנים של תשיירה. אני לא זוכר העונה הזו משחק עם כל כך הרבה הפסקות עקב פגיעות בשחקנים. וכל כך הרבה עבירות. שוב מסתבך ולא משחרר את הכדור בזמן, ועוד התקפה של הפועל חיפה מבוזבזת. או-הו, פה זה צהוב, אולי אפילו אדום. טרטסקי נכנס שם בגולסה, משומר, בא לסגור חשבון. יפת. אז הוא ינסה שם להפריד, ומה עושה שם ערן לוי? התחממות מיותרת לגמרי בדרבי הזה. מה ערן לוי צריך לרוץ לשם, תגיד לי מאיר? הוא המושיע של הפועל חיפה? אבו קראט. מסבך את עצמו. ומבצע את העבירה הזו שתעלה לו בכרטיס צהוב. גולסה מאבד את הכדור. כדור אצל בן בסה. לוי. ופה יש צהוב. ועכשיו הייתה הכניסה של בירם קיאל. טרטסקי התחנן לקבל את הכדור הזה. והנה זה אצלו. עובר את בוקולי ועובר את קטה ומכניס את זה לרחבה, בלו! לידיים של דוידובי. סוף סוף ראינו התקפה של הפועל בדרבי הזה. הנה באה שריקת הסיום, הדרבי של חיפה ירוק. מכבי חיפה מנצחת הפועל חיפה 1-0 מהשער של גולסה.